הוא רוצה, הוא רוצה, תאמין לי, אני מפריע. בואי, אני רוצה להיות לידי? בואי, כל הילדים. לאט לאט, לאט לאט. אבל דבר ראשון זה צריך לדברים. אוקיי, כולם עשיתי שלום חמודי כזה? אתה ליד עשיתי שלום חמודי כזה? ככה תורים בקריות? אתם רואים ששלום לא בישראל? מאיפה? אתם הגדולים עכשיו, איך? ברזיל? אנגליה. כמו המלכה, תגידו את מולר. תגיד את מולר. אתם יודעים שהשלום הזה זה כמו להקפיץ כדור, תעשו לה... באמצע? ולהצמיד את האצבעות, כמו שקופץ כדור. כשאני אומר שלוש ו... אני רוצה לשמוע. מוכנים? שלוש ו... שלוש ו... יאי, עכשיו אני רוצה לראות אותך מנגן. מספיק עם השטויות רגע? כן, תודה רבה. לא סתם באתי באמצע החג ופה לעשות מסיבה, כן? שלוש ו... שלוש ו... שלוש ו... עכשיו פעם בימין ופעם בשמאל ו... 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 יאו, מה? אתה לא מתנהג את זה, אני כבר... בואי נשמע, אחריי! מי שהבין את המכה הזאת, לא שים אותה